מוקדש ליואב מאדם ואור, כשאתה קם מן העלתה הציורית העמוקה אל כריות הווניל הנעימות, המלחכות את הסוכר המתוק שבך, ופורם בדמיונך עלים אווריריים, מלבושי ההחלקה בקרזול הרקיע. אז טיילור סוויפט לך מזמרת יהלום, כי הקשמת חלומך והגעת הנה עד הלום. כשאתה פוסע מעל קונחיות האהבה, וחודר אל מבוך הביצים הקשות, המחזקות את מטע השרירים שלך. ויוצר בהשראה את קלטת העתיד, שרק אותה בתבונתך תמלא ותריד. אז טימותי שאל המלך הקורא פואמה, כי הקשמת תקוותך מקצה הארץ, ועד לימה.